של הלילה, בוא נעשה קצת ברכות. אור, תן ברכה לחתן כלה. מוטי ושירי, מזל טוב, המון בריאות, אושר פרנסה. תודה רבה, בוא נמשיך. מה איתך, ברכה? המון בריאות, אושר פרנסה. אני אמרתי את זה. בוא נמשיך, חבר'ה, אחריי. חבר'ה, ברכה לחתן כלה, ברכה לחתן כלה. כן, ברוך השם, בוא נמשיך, בוא אחריי, מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה, פרנסה, ילדים. אמן. יאללה, בוא אחריי, אהובה חצ'לה. אהובה ברכה, אהובה ברכה. שלום, חתן כלה? גם את, את לא תצאי מזה כזה. תן ברכה למוטי. תן ברכה למוטי. אתה לא תצא מזה בזול, אדוני. תן ברכה למוטי. די! בוא נמשיך, לא מעוניין, לא צריך. מילי. מי זה? אדוני! מי זה? אתה תברך עכשיו את החתן והכלה? אז תן להם ברכה מכל הלב. קדימה, תברך. נו כבר. החתן לכלה שמת בת. אדוני, לברך. לילה טוב ולרע וענן. מה אתה מאחל למוטי ושירי? מה אתה מאחל למוטי ושירי? דודו, חרה עליך. מוטי, חיים שאני אוהב אותך, שיהיה לך הרבה מזל טוב. בעזרת השם, בברית הראשונה, אני נמצא ראשון בברית הראשונה. אני אוהב אותך, הנה אמרתי. תן ברכה כבר, חבר שלך טוב. תן ברכה! אוקיי, אנחנו דודו! ממשיכים, רגע, צוות הצילום שצילם את כל האירוע. מה אתם מאחלים לחתן ולכלה? מה יש בה בזה? מה אני לא אומר כלום, אין תגובה, אחי, לא אומר כלום. פעם אחת נפלתי, לא נופל פעם שנייה. בוא לפה, אתה לא תצא מזה בזול. מה אתם מאחלים לחתן כלה? אחרי ששתיהם אנחנו קיבינימט. בוא נמשיך, סליחה גם. מה אתה מאחל לחתן כלה? אחרי שדודו שנה הבאה יהיה צלם מספר 1, אושר ובריאות. בעזרת השם. בואו. הגענו למשפחה. משפחה, מה אתם מאחלים לחתן כלה? אני רוצה לאחל לאחי ובת זוגתו מזל טוב. אני אוהבת אתכם. מקווה שיהיו לכם המון שנים של אושר באושר. זה צקצוק נחמד.